זה ליד שוקה, אבל זה... You should come with your little kids. כן, אולי באמת. הם השאירו אותך אצל ליד שוקה. הנה, שלנו שם מאחור בצלמה, תראי אותו. Really? כן, אחרי זה תסתכלי, עד שתביא עכשיו, כי את לא צריכה, זה יהיה לך קשה. אוקיי, no, my neck. שפיטה, בגלל שאנחנו מעריצים שלך, אנחנו הבאנו לכם מתנה. No. מתנה, גיפט. Oh my god, I'm going to cry. Oh my god! This is so beautiful. תקלי איזה מתנה יפה. אוי. הנה, גם This is me. מה את אומרת על זה? הנה. I'm so pretty. What תראי is... איזה יופי. It's the opposite, but it's... אני לא רואה. כן, זה הפוך, אני לא רואה. Oh my god! עכשיו זה יותר טוב? Guys, I want to cry. Wait, I'm giving you my jewelries. This is the Shafita jewelry. תראי, שפיטה, איזה יופי. Oh my god, look at the karma police she did to me. זהו, זה באמת שיהיה לכם מתנה. זהו, בדיוק. Emotional. And I also got my period, so it comes together. תראי, זה תוכנית חסודה לשבת. את צריכה לשמור על הטקסט. So thank God. I can give me my bucket. I give you after. Have you seen this? זה מדהים, השפיטה שכתוב זה מדהים. Thank you, thank you. את מושלמת, אנחנו רוצים להגיד שפיטה. לך ממש תודה רבה שבאת. I love you זה too. כבוד רצינו להביא גדול. לך חומוס, אבל לא היה לנו פה. I want to זה come כבוד to גדול. do Shabbat with you, okay? יאללה, אהלן רוצה לבוא? וסהלן, את מוזמנת. Yes, of course I בטח, want. נשמח. את תהיי להיט בבית כנסת אצלנו. Oh yes, I'm sure. התעלפו I עלייך. love most of I love the smell in the bet knesset. כן, נעים. Usually it's very good smell. בשבת בבוקר בכלל. No, I don't know. I have memories from bet knesset that I used to go זה once. שבת, אותי שבת, בקיץ, כולם בבית כנסת. Good smell. It's not good smell. תחשוב, לא. No, it's good. אוקיי. איש. שפיטה, תודה רבה שבאת. Thank you. Oh my God, I love you. גם אתם בבית יכולים לקבל מתנה מאיתנו. שלחו לנו תמונה משפחתית לעמוד הפייסבוק של ערוץ 24, ותוכלו לזכות באלבום משפחתי מתנת. ניסית לעשות אלבום ונכנס ללופ? רואים? באלבומי פשוט לעשות אלבום. בוחרים עיצוב, מעלים תמונות, והאלבום בדרך עליכם. אלבומי. והזוכה השבוע היא אודליה. כן, עובד קוריאל. קיבלה אלבום משפחתי. מקסים, מקסים, מזל טוב. ועכשיו אנחנו נראה קצת מוזיקה, אנחנו בכל זאת ערוץ מוזיקה. אז בוא נראה איזה שיר או משהו.